Neil Balkat, a candidate running for Jerusalem mayor in the November municipal elections, is confident that he has the answers for those Jerusalemites who query his capabilities. At a meeting at his campaign headquarters located in the German colony, one of the capital's most prestigious addresses, Balkat, the city's secular mayor candidate, is confident that under his command, Jerusalem will offer job opportunities, affordable housing, a better and improved education system, and a city that will lure back the thousands of young residents who have fled the capital. InfoLife TV met with Balkat, a man with a vision who believes he has all the answers. כשהייתי בן שבועיים, הוריי עלו לירושלים, כי הם הבינו והאמינו שירושלים זה מקום ראוי לגדל בו ילדים. גדלתי כל חיי בירושלים, שירתתי 6 שנים בצנחנים, כקצין צעיר. נפצעתי במבצע בלבנון בשנת 80, באוגוסט 80, אבל חזרתי ונהייתי מפקד פלוגה במלחמת לבנון הראשונה, בגדוד 890. לאחר מכן הייתי גם 7 שנים מ"פ במילואים בחטיבת צנחנים, באינתיפאדה הראשונה. תואר ראשון במחשבים באוניברסיטה העברית. לקראת תואר שני במנהל עסקים, גם בירושלים. ועם 3 שותפים נוספים ירושלמים, נכנסנו לעולם ההייטק. פיתחנו טכנולוגיות אנטיווירוס, מהראשונים בעולם. התמחנו באבטחת מידע, יצא לי להיות היושב ראש הראשון של חברת צ'ק פוינט הישראלית ב4 שנים הראשונות. לפני כ10 שנים התחלתי להיכנס לענייני חינוך בשביל הנשמה. הקמתי עם האוניברסיטה העברית את עמותת צנונית, שזה אתר האינטרנט החינוכי, מאגרי המידע הגדולים ביותר בארץ, בעצם בעולם בעברית, ובעיקר התחככתי במערכת החינוך בירושלים. עזבתי את כל עסקיי לפני 6 שנים, מאז אני מתנדב בעיר ירושלים ומתכוון להתנדב עוד הרבה הרבה שנים קדימה. ירידה באיכות החיים, עזיבת צעירים, הפיכת ירושלים לעיר הענייה ביותר בארץ, וסיכון שירושלים תאבד את הרוב היהודי שלה כבר ב-2035, זה לא רחוק, אלה הסיבות שהניעו אותי להגיע למערכת הציבורית. אלה הנושאים שבגינם תושבי ירושלים מצפים למנהיגות חדשה, מנהיגות אחרת שמסרטטת חזון, יכולת ביצוע. רכבת התקלה במתכונת הנוכחית שלה זה קו אחד שכל האוטובוסים מזינים אותו. במקום שהרכבת תשתלב ותשרת אותנו, נוצר מצב שאנחנו משרתים אותה. עדיף לבחון אופציה של להפוך את כל הרשת של האוטובוסים לאוטובוסים מפרקיים. זה 50% מחיר. זה הרבה יותר מהיר לפרוס, זה הרבה יותר גמיש ויעיל. עדיף לחשוב מנהור ותחתיות. רכבת תחתית ומנהור בירושלים עובד, זה עובד טוב. צריך למנף את זה, לנצל את זה. יש לנו את מנהרת צהל, המנהרה מתחת להר הצופים. אפשר לעבוד יעיל עם מנהור בירושלים. זה תוספת של נתיבים, זה לא גורע נתיבים. והכאב של ירושלים תוך כדי הבנייה שואף לאפס. הוא הרבה יותר יעיל. ירושלים היום לא מתוכננת בתכנון מקרו חכם שמשלב עירוב שימושים, ירוק, שימור היסטורי ובנייה חדשנית. הדינמיקות האלה היום בירושלים זה יותר פאצ'ים, פאצ' על פאצ', זה יותר שבא יזם ומתכנן ומאשרים לו במקום לתכנן מראש ולחפש את הפעילות בצורה יותר מתוכננת. וירושלים הידרדרה מאוד בצורה שלה ובתכנון שבה. צריך להיות רגולטור. העירייה, ראש העיר צריך להיות רגולטור ולוודא שמכל בנייה חדשה בעיר ירושלים, חלק מהדירות הן דירות ברות השגה לצעירים. אני מברך על כך שתושבי חו"ל רוכשים דירות בירושלים. זה שקונים דירות, שחולניקים קונים דירות בירושלים זה בסדר, אל תשאיר את הדירה ריקה. ארנונה פי 3 למי שמשאיר דירה יותר מחצי שנה ריקה. ובמרכאות כפולות, הכנסות האלה, להשתמש במשאבים לדיור בר השגה ולסייע לצעירים לרכוש או לחליפין לשכור דירות. מתח גדל בין המגזרים. אני חושב שזה לא נכון לירושלים, צריך להרגיע את הציבור,
צריך לקדם את המגזר החרדי בשכונתו ולהקטין ככל שניתן את החיכוך הזה. הצורה לעשות את זה, אגב, זה להתחשב במנהיגות שכונתית, במנהלים הקהילתיים בירושלים, ולא להכתיב מה לעשות במבנה ציבור בשכונה מהמגזר הכללי בניגוד לרצונה. מה שקורה במזרח העיר זה לעתים מזרח פרוע. במזרח העיר התכנון לקוי, השירותים חלשים, והזכויות שמגיע לתושבים כתושבים שווי נפש, הוא לא ברמה הנדרשת. לחליפין, לצד זה, יש בעיה קשה מאוד של בנייה בלתי חוקית, מהגרים, הגירה בלתי חוקית למזרח העיר ירושלים, ואנחנו כריבון במזרח העיר צריכים לשדרג בצורה משמעותית את השירותים ואת היכולת שלנו לפקח על מזרח העיר כמכלול. אסור להשאיר וקום במזרח העיר. הדבר הראשון זה לבנות צוות ניהולי בכיר ולפתח קואליציה רחבה שתוכל לממש את תוכנית העבודה שלי. In the upcoming elections, Barkat is running up against Knesset member Meir Porosh, Arkady Gaidamak, and possibly former Shas politician Aryeh Deri, if the latter's appeal to the court is accepted. On November 11th, Jerusalemites will have to decide their city's future.